אחים יקרים, אנחנו נמצאים בתקופה של חבלי משיח, לקראת משיח צדקנו שעומד להתגלות בכל רגע ורגע. בתקופה הקשה הזאת שנקראת חבלי משיח, אנחנו צריכים הרבה זכויות כדי להינצל. אחד ההבטחות שחזל הקדושים מבטיחים לנו שאדם שיקפיד על זה הוא יזכה להינצל מחבלי משיח, זה דברי הגמרא בשבת בדף קי"ח, שאדם שמקפיד לעשות שלוש סעודות בשבת קודש, וכל שכן מי שלא שומר שבת, שיקפיד מעכשיו לשמור שבת, הוא יזכה להינצל מכל הפרעות, מכל הפיגועים, מכל הטילים, מכל הדברים שעוברים עלינו. לכן, אחים יקרים, אני מבקש ומתחנן לפניכם. אנחנו רוצים שכל עם ישראל יעבור את התקופה הזאת לחיים טובים ולשלום. ולכן, תשתדלו בשמירת שבת קודש. כל אחד שלא שומר שבת יקבל עצמו עכשיו לשמור שבת עם כל הקושי, ומי ששומר שבת יקפיד לעשות שלוש סעודות, ובעבור זה אנחנו נזכה בעזרת השם לביאת משיח צדקנו, לעבור את התקופה הזאת בשמחה, לחיים ולשלום.